3,000 שירים שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. יש פה את אביב, יש את אביב, יש עוד עשרה חדשים שעושים פה, אני יודע איך קוראים להם, יש את טוב, הוא עלה, הוא בעצם לא בקום, כל מיני דברים טובים הדברים, הנשיח יבוא, אבל אחרי שכולם ינמות, הוא יבוא, הוא יגיע לפה, הוא יגיד, מה זה, איפה כולם? אז כאילו, המשיח הגיע מאוחר מדי, מה לעשות? העולם נחרב. או שבעצם הוא אמור להגיע שהעולם יחרב, זה הדיבור. אוקיי, אז הוא לא יחרב, הוא בסדר. דנה וקרמל. מה זה? אוקיי, בחור קנה. רגע, נראה לי אפילו יש לי את האקורדים שזה פה. אנחנו רוצים להקדיש שיר לקרמל ולדנה. זה שיר שהוא מאוד מתאים גם לקרמל וגם לדנה. אנחנו קוראים לו קרדנה, או לפעמים אנחנו קוראים לו דרמל. אני לא יודע אם זה עובד, אבל זה מה שהולך לקרות. אוקיי. זה השיר של דנה ושל קרמל. בולון! שאת אוהבת
go on. אני מצטער שגרמתי לך לבכות. תודה רבה.